אם תיתן לבן אדם 10 מיליון דולר, תיתן לו את הבית הכי מפואר בעולם, תן לו את הרכב הכי יוקרתי, תן לו את התפקיד הכי מכובד, תגשים לו את כל החלומות שלו, תממש לו את כל המשאלות לב שלו, תן לו הכל. תגיד לו, אני מבקש ממך רק בקשה אחת. תוותר על עין אחת שלך. עין אחת. אתה תוכל להמשיך לראות עם העין השנייה. עין אחת, תוותר עליה. תוותר על אוזן אחת שלך. באוזן אחת אתה לא יכול לשמוע. תוותר על חוש הריח שלך. דבר אחד רק תוותר. תוותר על יד. על יד. תוותר על רגל אחת שלך. אין אדם בעולם שהיה מסכים לעשות את זה. כל אחד היה אומר לך, אני מוכן לוותר על כל החלומות שיש לי בחיים. רק תשאיר לי את הגוף שלי שלם. לא רוצה כסף, לא רוצה בית, לא רוצה דירה, לא רוצה רכב, לא רוצה 10 מיליון דולר. תשאיר לי את הגוף הזה שלם. זאת אומרת, שמה שיש לך עכשיו בחיים שלך, מה שיש לך עכשיו ברגע הזה, בשניות האלה, העיניים שלך, האוזניים שלך, האף שלך, הידיים שלך, הרגליים שלך, כל האיברים שיש לך עכשיו בחיים, זה יותר חשוב מ10 מיליון דולר, מהבית הכי מפואר בעולם, מהרכב הכי יוקרתי. זה יותר חשוב מכל החלומות והשאיפות והרצונות שלך. והאם עכשיו אתה מאושר? אתה שמח? הרי יש לך הכל. יש לך דברים שהם יותר חשובים מכל החלומות שחלמת בחלומות הכי ורודים שלך. האם האדם עכשיו שמח ומאושר? התשובה היא לא. למה? כי התרגלנו. התרגלנו לזה. זה הפך להיות דבר מובן מאליו. זה הפך להיות חלק מהשגרה שלנו. אנחנו לא רואים בזה שום דבר מיוחד. המלחמה הגדולה של החיים שלנו זה לא להגשים את כל החלומות שלנו. המלחמה הגדולה של החיים שלנו זה לתת ברקס לכל השגרה של החיים שלנו, ולהסתכל על כל הטוב שהקדוש ברוך הוא שופך עלינו כל הזמן. זה המלחמה הכי גדולה של החיים. לעצור רגע אחד ולחשוב כמה מתנות הקדוש ברוך הוא נותן לנו. לרקוד ולשיר ולהלל ולהודות לקדוש ברוך הוא על כל הניסים והנפלאות, על כל החסדים שהוא מקיף אותנו כל הזמן. זה המלחמה וזה המבחן הכי גדול בחיים שלנו.